מה קורה חברים? כאן אביב וגבע באוטוטון מגנים, שהיום אנחנו תואמים את המוגו מוגו, המשקה שהתפוצץ, פסיפלורה וקוקוס, וחתיכי קוקוס ג'לי, שמלא יוטיוברים פרסמו את זה, ועכשיו אנחנו הולכים לטעום. יאללה, תן בשלוק. אני? כן. אומייגאד. דעה אמיתית. זה משקה מטורף וטעם מטורף, ויש כאלה חלקיקים של ג'לי ממש קטנים שטעימים. תן שלוק, אתה חייב לטעום את זה. אתה טועם את הג'לי? טעים? וואו, מטורף. כמה אני אדרג את זה? אני מדרג את זה 1 עד 10, 8 מתוך 10. זה ממש טעים. יש עוד טעמים, אז אם תרצו שאנחנו נקנה את כל הטעמים ונדרג לכם, אז תגיבו בתגובות, תנו לייק, תנו סאב, וזה היה כל היום. יאללה, ביי. רגע, שנייה. לא דירגתי. נו. אני 8.5 רק בגלל שאני אוהב פסיפלורה. טוב, אתה לא מעניין. ביי.